שלום לכם לפרק של אופן דמות, אנחנו סרטון חדש של שלישי חופשי. ביום אנחנו במשחק שנקרא King of Retail. רגע, אני מסתיר את זה. הופ, הנה, זה השם של המשחק. אוקיי, רגע, תנו לי לחזור להתמקם. הנה, אוקיי. בקיצור, אנחנו במשחק הזה, אני אמור לבנות חנות ולגרום לה להצליח, אין לי מושג איך. בואו נתחיל. קודם כל, אנחנו ניצור מנהל חנות חדש. אז בואו נתחיל מהשם, כמו שאני אהיה דוד, וכמובן אני צרפתי במקרה הזה, אז קוראים לי דובוף, זה השם שלי, עם בי גדולה באמצע השם. אני דוד דובוף, אני די בטוח שאני זכר. אוקיי, ורגע, בואו נחשוב, איך נראה מנהל חנות מוצלח? איך אתם מתארים אותו? אני מתאר אותו בן אדם זקן, שאחרי שעבד המון שנים בהתמרמר לו, הוא החליט לפתוח חנות משלו. אז קודם כל, הצבע השיער שלו הוא אפור, כי הוא כבר זקן. אתם יודעים מה? אין לו שיער, הוא איבד את כל השיער שלו. כל הלחץ הזה מהעבודה הגיע אליו, אל דיבוף. מדע תחיבי. אוקיי, בוא נעשה אותו טיפה יותר שזוף. אוקיי, לא, זה יותר מדי שזוף. זו אחורה. נגיד משהו כזה. ועכשיו אני יכול לשלוט על הפרצוף שלו. אוקיי, קודם כל, אמרנו שהוא ממורמר. אז כן, ככה. אף שלו, בדיוק. לחיים, אותו קצת רזה כזה, הוא לא אכל הרבה זמן. הוא מאוד עסוק בלעבוד, הוא מפתח פה עסק, הוא מקים פה חברה. הוא יכול להיות כזה, אפשר להשאיר אותו ככה. הוא מחייך? לא, הוא לא מחייך, הוא עצבני. הוא כועס, הוא בא לפה לביזנס. הוא מקים פה חברה, הוא מקים פה עסק. כן, אוקיי, יצרתי פה את אייל גולן. אני מרוצה עם מה שיצא, נראה לי ככה אמור לראות מייסד חנות. אוקיי, בוא ניצור את הדמות. ובלי טוטוריאל, בלי כלום, אני פשוט מתחיל עם חנות. קדימה, גודל העיר. אני יכול לבחור פה איך העיר שאני נמצא בעיר ראה? מי זאת? מי זה פה איתי? מי זה האנשים האלה? אוקיי, אני אקח את כל הדברים הבסיסיים. זה עיר קטנה. אין פה הרבה כסף, ואנשים אין להם חוש אופנה כל כך. אני חושב שאני חנות בגדים. אוקיי, אנחנו בעיר שתושבים בה זה 710 אלף אנשים. זה המון, אוקיי? זה עיר די גדולה, פחות יחסית לישראל. אני יכול לבחור פה מה אני מוכר? אני מוכר בגדים, אלקטרוניקה. בוא נפתח חנות אלקטרוניקה, מחשבים בטלפונים. אוקיי, אני יכול למכור מחשבים בבגדים לנשים, לא? זה הולך ביחד. תחשבו רגע, אוקיי? מי שבא לקנות מחשב, בירוע סמלה שהיא אוהבת, וואו, אני גאון. אוקיי, אבל רק חולצות של נשים אני מוכר. אני לא מוכר לא נעליים, לא מכנסיים, רק חולצות, מחשבים בטלפונים. נראה לי זה מודל מוצלח לחנות. השם של החנות שלי, כמובן, אני יכול בעברית? אני יכול בעברית. החנות המוצלחת של דוד, שיט, זה ארוך מדי. מחשבים, טלפונים, שיט, זה ארוך מדי. אני חייב שם קצר. אוקיי, מחשבים, טלפונים וחולצות. מחתל חול. חברים, ברוכים הבאים לחנות החדשה שלי, מחתל חול. אנחנו פה מוכרים הכל, מחשבים, טלפונים, חולצות, זהו, זה כל מה שאנחנו מוכרים. אני יכול להחליף לוגו, אני לא יכול לעצב בעצמי, אני יכול לבחור מוכן, אם אני אקח את הלוגו הזה. אני חושב שאין שום חנות שמשתמשת ב-V בתור לוגו. זהו, מחתל חול, מוכן. בוא נמשיך. זה עובדים שלי, אני יכול להחליף להם את הבגדים. מה הכי מתאים לטלפונים, מחשבים וחולצות? אני חושב שככה, נכון? הייתי לוקח מישהו ברצינות שבא אליי ככה. ככה יותר טוב אפילו. אוקיי, רגע, אבל אנחנו רוצים שהם יבלטו, אנחנו נעשה את הכל כזה בצבעים בולטים. הופה. וואו, תראו איזה יופי. הוא נראה כמו משולש תנועה שנמצא באמצע הכביש. אוקיי, והבחורה גם, היא לא יכולה להישאר ככה. אוקיי, אני חושב שעשינו את זה. העובדים נראים מושלם, החנות נראית מושלם. אני יכול כבר להתחיל? אני יכול להמשיך לעצב, אוקיי. את השלט חייב להיות בצבע צהוב, והטקסט בשחור, בום. אי אפשר לפספס את החנות הזאת. טוב, זהו, אני יכול להתחיל כבר? סיימתי? אני יכול לבחור את המיקום שלי, של החנות. תחנת דלק? לא, זה לא קלאסי מספיק בשביל מחתל חול. באמצע היער, למה שנמכור מחשבים באמצע היער? בקניון. בקניון יכול להיות. אוקיי, בוא ניקח קניון, יאללה. להתחיל? כן, להתחיל כבר, אני לא יודע איך משחקים בכלל. רק הצבתי עד עכשיו. אוקיי, מזל טוב על החנות החדשה שלך. אנחנו ביום לפני הפתיחה, אז יש לי את כל הזמן שבעולם להכין את החנות. לא, אם זה יום לפני הפתיחה, יש לי יום אחד להכין את החנות. אוקיי, זה אני. אני יכול לרוץ? לא, וואו. תראו איך. אוקיי, החנות שלי, היא ענקית, היא ממש קטנה. יש לי פה מחסן, היא ממש קטן גם. אוקיי, יש לי משימות, אני צריך delivery unit, מה זה? אוקיי, מקום שבו הספק שם את המוצרים שלי, אוקיי. אוקיי, הנה, אני יכול להתחיל, כמה כסף יש לי? יש לי 25,000. בוא נתחיל בלקנות פשוט קרש עץ, אוקיי? חברים, זה לא סתם קרש עץ, זה קרש עץ מיוחד מערי ההימלאיה. אנחנו נשים את זה פה, הספק פשוט יניח את זה ליד הדלת וילך, זה מאוד נוח, מאוד פרקטי. אני לא יכול לשים את זה? אני צריך לשים את זה בטח במחסן. אוקיי, כן, זה יותר היגייני. טוב, בוא נשים את זה פה, בסדר. זה לא כזה פרקטי ונוח. אוקיי, עכשיו אני צריך מקום שבו אני אפתח את החבילות שקיבלתי מהספק שלי, נכון? מדפים. שוב, אנחנו נלך על הכי זול, אין לי כסף, רק התחלתי. וצריך להתחיל ממשהו, בוא נשים את זה פה. זה סוג של מדף, לא יודע מה, לא יודע מה זה. אוקיי, ואנחנו עכשיו נזמין את הסחורה הראשונה שלנו, בוא נראה. אוקיי, אנחנו צריכים קודם כל מחשבים, נכון? אנחנו צריכים קצת מחשבים. בוא נתחיל מלקנות, מה זה אמור להיות? מה זה המחשב הזה? אוקיי, לא יודע, בוא ניקח מחשב, בוא נראה מה זול. הדבר הזה שנראה כמו כסף
נוספת. חברים, זה כל מה שאתם רוצים במחשב, הוא נראה כמו מקרן, יש לו 6 חיבורי USB, וזהו, לא צריך יותר מזה. והוא עולה לי רק 1,400 כסף, דולר. אוקיי, אני קונה 2 כאלה. אתם יודעים מה? 3. אני ממש לארג' היום, אני מרגיש נדיב. אוקיי, זה המח במחתלחול. בעצם גם מקלדות נראה לי אני צריך. בוא ניקח פה, מה הכי חרה? מה מקלד מפלסטיק הזאת, המגילים, שהכפתור נתקע אחרי שבועיים? אוי, יש בו גם עכברים. אוקיי, העכבר הכי זול זה. יאללה, בוא ניקח כזה. בוא ניקח את אותו אחד בשחור, שמוכל להגיד ללקוח, לא, אין לי בלבן, אני שלי רק בשחור. באחד כזה, מה זה, כחול? לא יודע מה זה, אני עובר צבעים, יאללה. אני מרגיש שאני מסתיר פה קצת. בוא נקטין את עצמי. וופ. זהו, לא אפריע יותר. אני מצטער. אוקיי, נראה לי המקלדות האלה ב-160, הם הכי זולים. עוד פעם, אני אקח אחד בכל צבע. מה זה? מדפסת תלת מימד או מקרר? מה? יש פה גם נתבים. לא יודעת שצריך למכור את כל זה. חשבתי, אני מוכר רק מחשבים. טוב, בוא נתחיל מהבסיסי. יש לנו מחשבים, עכברים במקלדות. יש לנו עוד טלפונים בחולצות. בעצם צריך גם מסכים. אוי, שיט. מסך חרה, 30 הרץ. מריץ עד 30 FPS, לא יותר מזה. מה הכי זול פה? הכי מחורבן. נראה לי זה 440. אין לי מושג מה ההבדל ביניהם. אוקיי, הצבע של הבסיס. וואו, איזה הבדל מטורף. אוקיי, בוא ניקח אחד מכל סוג. אוקיי, אני כבר ב-6,390 בזבוזים. אני צריך להיזהר. אני לא רוצה להוציא את כל הכסף שלי להתחלה. אוקיי, טלפון, יאללה. טלפונים. הכי חרה. יש פה... מה כבר לא משתמשים? מוטורולה, סוני אריקסון. כזה אני... הם כולם ישנים, אבל הם פה... אוי, יש פה כאן סמארטפונים. סוג של. נראה לי אלה, 790 זה עולה. יאללה. קח אחד כזה, אחד כזה, אחד כזה. LED D קוראים לזה. אוקיי, יש לי טלפונים, טאבלטים. אני צריך גם טאבלטים. אני... טוב, נו. בסדר. גם טאבלטים. מה הטאבלט הכי מכוער פה? והכי זול? נראה לי אלה. משום מה יש להם סיליקון מסביב, אני לא יודע מה זה. יש לו ידיות אחיזה בצדדים, אני לא יודע, יאללה, לקחתי אחד מכל סוג, מכל צבע. אני כבר על 12,450, טוב, נשאר לי רק חולצות, זהו. אוי, שיט, זה לא רק חולצות, זה גם סמלות? לא, אני לא מוכר סמלות אצלי, לא, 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 לא. אמרתי, חולצות, זה מה שאני הולך למכור. וזה רק לנשים, שימו לב. אני יכול למכור גם אלבשה תחתונה, לא, פחות. קוראים לחנות מחתל חול, לא מחתל אלבשה תחתונה, אז לא. אוקיי, בוא נראה, חולצות. חולצות זה זול, אני יכול להביא מלא. בוא נביא סוודרים כאלה, סתם, שיהיה כל מיני צבעים, שיהיה לבחירה כזה. אדוני, אין לי את המחשב שאתה רוצה, אבל יש לי חולצה להביא לך במקום, אתה בסדר? וזה חולצה לנשים. אני גם זועק אחד מכל סוג, אני לא... אין לי יותר ממלאי אחד מכל חולצה. או, יופי, אנחנו נמכור גם פונצ'ו, יופי. טוב, עברתי את ה-15,000, די, אנחנו 15,120. האם אני בתור לקוח הייתי קונה בחנות הזאת? לא, אבל אני מאמין שיש לנו פה מוצר בידיים שאף אחד לא חשב עליו. בוא נזמין את כל זה. זהו, הזמנתי, וזהו. אוקיי, עכשיו שקניתי, הם נמצאים איפשהו באיזה מחסן, אני צריך להזמין אותם לפה. היום כל ההזמנות חינם, אוקיי. אוקיי, זהו, לחצתי שמה וזה אמור לשלוח לי. הלו, איפה? 2 טון חולצות, הנה הוא. זה אתה? אדוני, אין מצב שכל הדברים שהזמנתי נכנסים בקופסה הקטנה הזאת. אני מרגיש שעוקצים אותי. הלו, זה רק מחשב, אתה מביא מחשב אחד כל פעם? לא הבנתי. מה? וואו, וואו, איך עשית את זה? אוקיי, פה יש הכל? עכשיו מה אני עושה? אוקיי, אני לוחץ פה. זה פותח את כל הדברים. 2 מתוך 30. פשוט מעביר אותם לשם. אתה אמור לפתוח את הקופסאות. אוקיי, נראה לי נשארתי בלי מקום. אני מקווה שמה שנשאר פה זה רק החולצות, כי אני צריך את המחשבים. אוקיי, עכשיו אני צריך להציג בחנות מה אני מוכר. אוקיי, אני חושב שמדף למחשבים זה הכי נכון, והמדף צריך להיות פה בצד. כל שאר הדברים, כמו מקלדות בעכברים, זה במדף בנפרד, אבל ליד זה, נכון? כי זה קשור. אבל מסכים לא. מסכים אנחנו נשים בצד השני של החנות, כדי שיצטרכו ללכת בכל החנות, אוקיי? ובדרך הם יעברו בדבר הזה, ופה יהיה לנו טלפונים. שיט, אני מתחיל שער בלי כסף. אוקיי, אני צריך עוד מדף מהר. יהיה פה עוד מדף עם טאבלטים, ולחולצות אנחנו נקנה פשוט מוט ברזל שעליו נתלט. וזה יהיה פה, ככה, ישר. אני גאון עיצובי. אוקיי, עכשיו איך אני מוסיף פה? אוקיי, אמרנו פה יהיה מסכים. אוקיי, יש פה רק מקום למסך אחד. טוב, אם רוצים עוד פשוט שידברו איתי. פה יהיה המחשבים אמרנו, נכון? שיט, אני חושב שהם עדיין בקופסה, כי הוא לא מראה לי אותם. בסדר, הנה עוד מדף כזה. עכשיו תפרוק הכל. אוקיי, זהו, פרקנו הכל. יש עכשיו מחשבים? איפה המחשבים שלי? חברים, זה כבר לא מצחיק. טוב, בוא נשים פה רגע. למה הוא אומר לי שאין לי מקום למקלדת? זה מדף ענקי, זה כולה מקלדת. אוף, טוב, לעכבר כן יש מקום? כן? זה נראה הגיוני? טוב, אם המשחק החליט, מה אני אמור לשים פה? באמת אמור להיות פה מחשבים, אבל אני לא מוצא אותם. פה אמור להיות טאבלטים, אני יכול לשים פה טאבלט? אוקיי, טאבלט זה כן נותן לי. אני יכול לשים פה עוד משהו, בבקשה? אוקיי, טלפונים פה אמרנו? יש לי רק טלפון אחד משום מה. איפה שאר הדברים? איפה המחשבים שלי בטלפונים? טוב, רגע, בוא נשים פה חולצות. פה יש הרבה מקום. יופי, כי יש לי הרבה סוגי חולצות. אוקיי, הנה, הוא שם את החולצות שלנו, יופי. אין פעמיים את אותו עיצוב של חולצה, זה הכל ייחודי. עכשיו רק איך אני משיג את המחשבים שהזמנתי.
הבנתי, אני חושב שלא שלחו לי אותם. כאילו, יש פה מסכים מקלדות, פה יש, כן, לא, לא שלחו לי את המחשבים, איפה המחשבים שלי? אני צריך לעשות עוד משלוח? אוקיי, הוא בדרך, אבל לא הבנתי למה הוא לא שלח לי את זה קודם, אולי כי זה היה כבד. הנה הוא בא, בקופסה המשתכפלת שלו. שלום, תביא לי, תביא לי. או, אוקיי, האם עכשיו יש את המחשבים? לא, הוא הביא לי עוד חולצות, נראה לי. אה, יש פה מחשב אחד. אה, זה השלושה, יופי, הוא הביא לי את המחשבים. איי, אני יכול לשים אותו פה? אה, לא, כי אני צריך לפרוק את ה... נכון, צריך לפרוק את הקופסאות. אוקיי, בוא נעשה את זה. אוקיי, הוא פרק הכל חוץ משתי חולצות, לא נורא, אני יכול לחיות בלעדי. גם ככה אין לי איפה לשים אותה. אגב, הוא אומר לו להשתמש גם באזור הזה. אני רוצה להציג פה את המחשבים שלנו. אה, אני יכול להציג פה כל דבר? אוקיי. מה הוא עושה? מה הוא עושה מסאז' של... מה אתה עושה? או, אוקיי. למה שאני לא אמרתי כלום? יש כל כך הרבה במחשב המכוער הזה. אוקיי, ופה, כדי להדגיש, אנחנו מוכרים מחשבים בחולצות. נשים פה חולצה. ואני רוצה, ספציפית, אני רוצה את הפונצ'ו. את זה. כן. תלטף את האבן. זה מסאז', כן. וואו, תראו איזה פונצ'ו יפה יש לנו פה. אוקיי, יופי. אז עכשיו אני יכול לשים כאן. אם זה ייתן לי, את המחשב? כן. שמנו את המחשב, יופי. איזה מדף מיותר. כל כך הרבה מקום הוא תופס. איזה משחק מטומטם. אוקיי, בוא נראה. אני צריך עוד... יש לי עוד 1,500. בוא נשתש בזה בחוכמה. אני צריך לקנות עדיין קופה, נכון, פאק. איך אני אגבה כסף? קופה זה 1,500, יופי, זה בדיוק הכסף שאני צריך. פאק, אני צריך לקנות גם מחשב? למה הקופה תופסת כל כך הרבה מקום? זה הקופה העצומה הזאת. טוב, הקופה תהיה פה, משום מה. לא יודע. רגע, אני יכול להזיז אותה? זה יותר הגיוני, נכון? המדף הזה שם עכשיו? אני פה. אוקיי, הוא אומר לי לפתוח את הקופה. אוקיי, הקופה זמינה. עכשיו אני צריך לקנות מחשב. למה? למשרד שלי, כאילו? כדי לעשות פוסטים ברשתות החברתיות. אוקיי, זה מאוד מוזר. אין לי כסף. אני יכול להיכנס למינוס? רגע, זה למשרד שלי, נכון? פה זה המשרד שלי. את המחשב ככה? לא, אין לי כסף! לא! מה אני אמכור? אני לא יכול לפתוח ככה? בלי מחשב? לא, אני צריך להתחיל למכור דברים. טוב, בוא נראה, נו. איך אני מוכר דברים? אגב, אני די בטוח שהסימני שאלה פה למטה זה שם החנות שלי. פשוט לא תומך בעברית. אוי, החנות שלי כישלון. טוב, אני יכול לפתוח את החנות שלי בלי מחשב פשוט? וואו, אני יכול להאיץ את המשחק. ואני הופך להיות הפלאש! יואו, מחתלחול. אני חושב שאני אצטרך למכור את המעמד הזה של הטלפון. 1,600, טוב, זה יספיק לי למחשב שאני צריך. אני אקנה אותו אחרי זה ברגע שיהיה לי כסף. זהו, אני יכול לקנות את המחשב הארור הזה? יופי. אז אני אציג פה, במקום את זה, אני לא יכול להחליף, לא משנה. טוב, אני מסיים את היום הזה, ללכת למשרד, כן. אוקיי, אנחנו במינוס 40 כסף, אז נכנסתי למינוס בכל מקרה. טוב, זה המשרד, למה המשרד שלי פתאום ענקי? יש לי משרד אחר כאילו? What the fuck, מה זה? למה יש פה דלת לגמדים? זה לא דלת. אמור להיות פה משהו, לא עוד מוזר. טוב, זהו. להתחיל את היום הבא, ברור שכן, אני צריך למכור דברים, אני צריך למכור טלפונים, חולצות, מחשבים. יאללה, מחתלחול, נפתח לעסקים, קדימה חברים, תתחילו לבוא. אם אני מאיץ את המשחק ואני הופך להיות הפלאש, יש פה אנשים, הם כולם באים לחנות שלי. וואו, זה חנות יפה, תראו איזה יופי, זה פשוט PNG, זה חנות PNG'ים. אין להם פה דברים בתלת מימד, יש להם רק דברים שטוחים. טוב, אני נכנסים, באים לחנות, אני פתוח? כן, אני פתוח, יאללה. הקופה פתוחה? הפתוחה קופה, יאללה. אבל חבר'ה, תיכנסו. אוי, היא נכנסה! היא מסתכל, גם הוא נכנס! רגע, זה בגדים לנשים, מה אתה עושה? זה לא בשבילך. הם קונים משהו. כן, כן, מה? מה? הרווחתי 1,580! ועוד 230! אני יכול לקנות את ה... אתה יודע של... מה זה? למה יש פה קופסה באמצע... זה הטלפון! טוב, החזרתי את זה לשם. אוקיי, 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 רגע, רגע, רגע. זה אומר שאני יכול עכשיו לעשות ככה, ואני יכול לשים שוב. זה פיסה חשובה, זה חלק חשוב מהעיצוב. אני יכול לשים את זה. למה? למה? אולי זה, כמה זה, זה יקר כאילו? אוי, קונה. שלום. כן, תשלמי לי. מה קנית? אתם 60, קנתה חולצה נראה לי. מה דעתך על המחשב הזה? תראה איזה יופי. כן, אדוני, מה אתה רוצה לקנות ממני? למה אני לא רואה מה הם קונים? הנה, רשום במסך. הוא קנה חולצה לנשים. אוקיי. טוב, תהנה עם זה. לא שופט. בוא נשים. אני ממש רוצה לשים את זה. אני לא יכול לעצב כשהחנות פתוחה אולי, בגלל זה. טוב, בוא נדבר קצת עם הלקוחות. שלום, כן, מה, איך אני יכול לעזור לך? היא לא בטוחה, היא רוצה לקנות את זה, אבל היא לא בטוחה. תקני את זה, אני משכנע אותה. בוא נתחיל לדבר. אוקיי, אני יכול או לעזור לה להיות יותר שמחה עם החנות, אני מניח, או לדבר איתה על הצרכים שלה. מה נדבר איתה על הצרכים שלה? תראי, גברת, החולצה שלך מאוד מכוערת. את צריכה חולצה חדשה, אני יכול להמליץ על פונצ'ו. לא, הוא לא אמר את זה, הוא אמר פשוט שנשארו ממש קצת. ברור, יש אחד מכל חולצה. אתה מולס את השיחה, אין לי כוח. אם לא רוצה לקנות, אני לא חושבת ככה. יופי, לכי לחנות אחרת, יש לך פה חנות PNG ליד. היא לא כזאת שמחה. לכי פה, יש לכי תקני PNG בחנות ליד, או JPG יש גם שם. בוא נעיץ את המשחק רגע, בוא נראה איזה עוד חנויות יש פה, בוא נראה. כמה, איזה עוד PNG. המשחק שלי לא ישמר. לא ישמר מה? מה? לא יצאתי? מה? אוקיי, וזה הוציא אותי ולא שמר לי שום התקדמות שעשיתי. שזה אומר שהתחלתי עוד פעם במינוס 40, בין הטלפון. טוב, לסיכום, חר המשחק, לא אהבתי בכלל. לא הבנתי למה יש לו ציון טוב בסטים. אני מקווה שאתם נהנתם, תתנו לייק, תירשמו לערוץ אם אתם לא רשומים. ונתראה בסרטון הבא, יאללה ביי.